שמי פנינה מתוק, ואני מורה, מנחת צ'יקו, מטפלת בצ'יקו. אני מזמינה אתכם למכון איתנים בהרצליה, בימי שלישי, משעה 8-9:15. שיעור צ'יקו, תרגול צ'יקו, למי ששואף לבריאות, שמחה והזנה בריאה. אז מהו צ'יקו? הגוף שלנו נראה כך, ללא בגדים וללא מעטפת האור. מרידיאנים. תנועה בזרימה של ערוצים שמניעים את כלי הדם שלנו, נוזלי הגוף ומערכת העצבים. ולמעשה התנועה בהרחבה יוצרת איזון ועיסוי עדין, רך, אל תוך המערכת. בקשר עם מערכות הגוף, פנימיות, נשימה, כבד, עיכול, שלד וכן הלאה. סך הכל צ'יקונג זה כמו רפואה משלימה בתנועה, כמו דיקור, כמו שיאצו. אך כל אחד מאיתנו הופך להיות המטפל של עצמו, בעל הכוח להזין את המערכת בהתאם לרצון. אז אל הגוף הפיזי שלנו, המקום הבית שלנו, היומיומי. הגוף הפיזי שלנו מחולק לחמש מערכות. מערכת השלד, מערכת העצבים, כלי דם, מערכת עיכול ונשימה. כשלמעשה בתרגול פשוט, כל כך רך, כל כך טבעי, המטרה היא להביא מין סוג של הרמוניה וקשר בין כל מערכת למערכת, כך שכל מערכת תרגיש גם בבית וגם בקשר ישיר עם השכן שליד. אם אני אביא את זה למקום יותר פשטני, יותר לגוף שלנו, מערכת השלד ועוטפת אותה מערכת העצבים. כך שכשמערכת העצבים רגועה ונעה בזרימה שלה, השלד מתייצב. איך לדבר על כלי הדם? הרי כלי הדם הם תנועה מזרימה כלפי מעלה, מה שיכול לגרום מעלה מדי ללחץ דם גבוה. דרך תנועת הצ'יקונג, דרך בוא נאמר המים והאש, אותה זרימה, אותה רקוד התנועה, היא תוריד את לחץ הדם, ואז כלי הדם יירגעו יותר, הלב יהיה פתוח יותר, ודופק לב יהיה מאוזן. נמשיך הלאה אל מערכת העיכול. הטחול והקיבה עושים יום יום עבורנו את כל מה שאנחנו מכניסים פנימה, לפעמים בריא יותר, לפעמים פחות בריא. אבל המערכת הטבעית שלנו יודעת גם להשליך את כל מה שלא רצוי. אנחנו רק עוזרים לה, אומרים לה, בואי, תכירי את הטבעי שלך, אשליך את מה שלא נחוץ ותני לי את מה שנחוץ לי. אל הנשימה, הרי דרך הנשימה כבר כל התורות באו וסיפרו לנו שכשהנשימה רכה וארוכה, בוודאי שגם מערכת המחשבה יותר מסודרת, פחות אובססיבית, יותר נעימה. האוויר נכנס אל מערכת הנשימה והלב סופג שמחה. אז איך אגדיר את הצ'יקונג? תנועה בשמחה, תנועה בהרמוניה, טיפול בתנועה, סך הכל למען אריכות ימים, תקשורת נעימה בין כל מערכות הגוף שלנו, היכולת של כל אחד מאיתנו לחוות את הטוב ברגע הזה, וזה הרי מה שכולנו שואפים. גם אם ישנה איזושהי מחלה או איזשהו כאב, הצ'יקונג יכול, דרך התנועה, בזרימה, ברכות, יכול להביא את הגוף חזרה אל הריפוי הטבעי. להתראות, מחכה לכם.